נציב יום רותם בת אורלי ומור יוסף בן כוכבה לרפואה שלמה ואיתנה, חזרה בתשובה שלמה וענייה רוחנית. החיוב לעסוק בתורה על השולחן. כתוב בזוהר הקדוש פרשת תרומה, דף קוף נון גימל. עמוד ב', שולחן דלא יתמר עליהם מילה דאורייתא, עלה כתיב כי כל שולחנות מלאו כי צועה בלי מקום, ואסור לברכה על ההוא שולחן, איהו שולחן דתעבה אחרא. פרש בעל הסולם, שולחן שלא נאמרו עליו דברי תורה, עליו כתוב, כי כל שולחנות מלאו כי צועה בלי מקום, ואסור לברך על שולחן הזה, הוא שולחן של אל אחר. חמור ביותר. עוד מובא בזוהר הקדוש שם דף נון, קוף נון דלת, עמוד א', שולחן דמי לאורייתא התאמרו עליה, קודש בריך הוא נטיל להו שולחן ושביא ללחולקה, ולא עוד אלא שם של מלאך רב ממונה, נטיל כל עינון מילין, ושביא דיוקנה דהו שולחן כמה קודש בריך הוא, וכל עינון מילין דאורייתא דתאמרו עליה, סלקין על ההו פתורה, והתעתר כמה מלכה קדישה, משמע, דכתיב, זה השולחן אשר לפני אדוני, להתעתר כמה קודש בריחו. פרש בעל הסולם, שולחן שנאמרו עליו דברי תורה, הקדוש ברוך הוא לוקח שולחן ההוא ונותן אותו לחלקו, ולא עוד אלא אותו מלאך שר הממונה לוקח כל אלו הדברים ומשים צורתו של שולחן ההוא לפני הקדוש ברוך הוא, וכל אלו דברי תורה שנאמרו עליו עולים על שולחן ההוא ומתעתר לפני המלך הקדוש. זה משמע משכתוב, זה השולחן אשר לפני אדוני, היינו שנתעתר לפני אדוני. אז זה ההבדל בין אם אומרים או לא אומרים. המלאך המגיד אמר למרן רבי יוסף קארו בספר מגיד משרים פרשת משפטים מהדורה קמה בליל שבת יוזן חשבן, תהרהר במשניותיי תמיד, ואפילו בשעה שאתה מדבר עם בני אדם ובשעה שאתה אוכל, בכל לגימה ולגימה תהרהר במשניותיי. כתב השלה הקדוש, בעל שני לוחות הברית, הרב ישעיה לוי הורוביץ, שאת כל הספרים, שני לוחות הברית, הוא כתב כצוואה לבניו. אז הוא כותב בשער האותיות חלק קדושת האכילה, עמוד סמך ב', משמע בהדיה מדברי בעל תולעת יעקב ובאים לאל, מדי חשיב דברי תורה על השולחן בעד אנשי מעמד וברכת המזון כנגד השיר, שמע מינה דסבירה לדת דברי תורה לחוד וברכת המזון לחוד, ואין אחד פותר את חברו. זאת אומרת, צריך דברי תורה וצריך ברכת המזון. דברי תורה על השולחן בעד אנשי מעמד, אנשי מעמד היו מחלקים את כל ישראל או רוב ישראל ל-24 משמרות, שהם נקראים אנשי מעמד כנגד אנשי המשמר שהיו במקדש, וכנגד קורבן התמיד שהיו מקריבים, אז צריך לעמוד עליו. מי היה עומד עליו? קורבן התמיד זה בשביל כלל ישראל. אז היו מחלקים את ישראל ל-24 מעמדות, ואז חלק מהם עולים לירושלים, הקרובים לירושלים מאותו מעמד היו עולים לשם, וחלק היו במקומותם בעריהם, והם היו 4 ימים מתענים
ומתפללים כל היום, ואומרים אפילו תפילת נעילה, שהקורבן יתקבל לרעבה, לרצון. אז הדברי תורה על השולחן זה בעד אנשי מעמד, וברכת המזון זה כנגד השיר שאומרים הלווים בדוכן בבית המקדש. שמע מנה דסבירה ליד דברי תורה לחוד וברכת המזון לחוד, ואין אחד פותר את חברו. זאת אומרת צריך לומר דברי תורה ממש, ואין ברכת המזון פותר את דברי תורה, עד כאן דברי בעל תולעת יעקב שמביא השלה הקדוש. והוא מביא עוד, הוא בעל ראשית חוכמה, בשער הקדושה בפרק יוזן, העריך בזה בשם הזוהר שאומר אדם דברי תורה על שולחנו קודם שיברך ברכת המזון, כדי לייחד שולחן עם תורה, זיל קרבה. על כן נמשלה תורה ללחם, שנאמר לכו לחמו בלחמי, הכוונה כמו שהלחם, היא עיקר מזון הגוף, כך התורה היא עיקר מזון הנפש. אז לכו לחמו בלחמי, יש לחם שאתם אוכלים ויש לחמי, שזה התורה. הוא בא ללמדנו שראו לכל אדם שלם, שכשיוכל לחם, אז יוכל בו לחם משנה. זה לא הלחם משנה של שבת שחייבים שני כיכרות, אלא לחם משנה הכוונה, האחד הוא הלחם אשר נתן השם לנו לאוכלה, שהגוף נהנה ממנה ואין הנשמה נהנית ממנה, הוא הלחם החומרי, זה הלחם האחד, והמשנה השני זה הלחם הרוחני, שהנשמה נהנית ממנה, והוא דברי תורה, שידבר או שיחשוב האדם בשעת אכילה. כאן נזכר לעיל, כמו שהזכרנו למעלה, פעמיים ושלוש, אומר השלה הקדוש. יצא לנו שצריך האדם לדבר על שולחנו, דברי תורה ממש, נוסף על ברכת המזון. ואילו ברכה, רוצה לומר, אם אינו בעל תורה שיכול ללמוד תורה על שולחנו, מלמדים אותו שיאמר בכל פעם ופעם איזה מזמור בתוך הסעודה השייך קצת לעניין סעודה, כדי שיפטור מעונש, כמו שהובא לעיל בשם בעל תולעת יעקב ובעל ראשית חוכמה. אז אם הוא לא יודע להגיד דברי תורה, אז שיגיד מזמור. אנחנו התימנים לא הגיעים להגיד מזמור לדוד השם רועי לא יסר ולמנצח. שני מזמורים אנחנו אומרים. ודברי תורה, עשיתי קונטרס קטן ל-30 יום, שכל יום יש קטע לכל יום דבר תורה. וחילקנו את זה בכמויות, בכנס שהיה עם הרב שטיינמן, בחברותות שעשינו, התפשנו מזה כמה אלפים טובים, וחילקנו לאנשים. אפשר להעתיק את זה ולהפיץ. והלומדים אל ישמחו לך תחילה על המזמור, רק בדברי תורה ממש, גמרא גמור, זמורת תה, כדי לעל, מכל מקום טוב ישר הוא לומר, מזמור לדוד השם רועי, שיש בו זן תיבות, 57 תיבות. אז להגיד את זה בכל אופן גם כן על השולחן בכל פעם ופעם, מיד אחר אכילת ברכת המוציא, מפני שזה מדבר המזמור בביטחון בשם יתברך, השם רועי לא יסר, בן עודי שירביצני, על ממנוחות ינעלני, וכו'. אז להגיד את המזמור הזה בכל פעם ופעם מיד אחרי אכילת ברכת המוציא, מפני שמדבר בביטחון השם יתברך על מזונות ושאר דברים, כל ימי חייו, ולאחר מותו, שלא ילך בגיהנום, כך כתוב, גם כי ילך בגצל מוות, לא יירא רע. כי אתה עמדי תמיד גם בשולחן כשאומרים דברי תורה. מראה שמיים יוצא את כולם, אומר גם דברי תורה וגם את המזמור. צוואתו של בעל יסוד ושורש העבודה באות ג' וכי אין ראוי לאדם שיודע בעצמו שלא היה נזהר בלימוד על השולחן, ליפול מלוא קומתו ארצה, וליתן בעפר פיהו, ופלגי מים תרד עיניו, על גודל השכר שנאבד מאיתו מהלימוד עד הנה,
כמפורש במאמר הנזכר לעיל. לית לה בסיטרה דקדושה כלום. לית באו שולחן חולקה ברזד אלוהה עילאה רחמנה לצלן. כלל אחד כתבתי לעיל בני אהוביי, שיהיה עליכם חיוב הלימוד על השולחן ממש, כחיוב שלוש התפילות של יום, ותדעו בני אהוביי, שאין קום מאיתכם אחר פטירתי, אם לא תזהרו בלימוד על השולחן, בסדר הנזכר לעיל. ובוודאי, אם תקיימו צוואתי, אהיה מליץ טוב בעדכם בעולם העליון, גם על כל איש ישראלי מעם קדוש, שיזהר בזה מבטיח אני לו, מבטחה נאמנה, שאהיה מליץ טוב בעדו. גם מזהיר אני אתכם בני אהוביי, שתחנכו גם ביניכם הקטנים, שיחיו, משיגיעו לכלל חינוך, לימוד התורה הקדושה בלימוד על השולחן, באיזה לימוד של תורתנו הקדושה, ופשיטה על בניכם הגדולים, שיזכה השם יתעלה אתכם, תצבו בעזרה גדולה על זה בגזירת כיבוד אב, ודי בהערה זו, שזה יהיה, זה השולחן, אשר לפני השם, כמו שפתחנו בזוהר הקדוש. זה השולחן אשר לפני השם. מתי? כשאומרים עליו דברי תורה. אז רואים מפה שיש חיוב לומר דברי תורה, ויש לנו מליץ, יושר למעלה, מתחייב, מבטיח בהבטחה, בעל יסוד ושורש עבודה, אז אפשר להתחיל מהיום למי שעוד לא עשה, גם דברי תורה וגם מזמור. אז תניחו ספר הלכות, בן איש חי או אחר, הלכות קצרות, או דברי מוסר, או תיקון המידות, או כל דבר שרק אפשר, ועל הסדר ככה אפשר לגמור ספרים רבים מתוך זה שאוכלים. רבי חנניהו בן עגשיו אומר, עושה הקדוש ברוך הוא כל ישראל לפי כוח, בואו נתראו לסבור של נעמור, אדוני עושה מעצב גור, דיל תורו ידיל.